אחרי שבילה את רוב שעות היום בשינה, זאת למרות מחותיהן של המעריצות הנרגשות שחיכו לו מחוץ למלון, הצליח ביבר לחמוק לחוף הים כשהוא רכוב על גבי טוסטוס סחור, שם העביר את הזמן במשחק מתקות ללא חולצה, ורק כאשר הבחין מנוכחות צלמי הפפראצי שהחלו להגיע לחוף התלבש נזהרה, עלה על הטוסטוס וניסה לחמוק מהמקום. הצלמים לא ויתרו לו והחלו לרדוף אחריו, מרדף שהסתיים כמעט בדריסתו של אחד מצלמי הפפראצי אלעד דיין, והנה התמונות שוב בהילוך איטי. דיין ניסה להשיג את ביבר וכמעט שבעט בו, ביבר עצמו נראה נסער מהאירוע ואנשי הפמליה ניסו להרגיעו, אך באחד הרמזורים דיין התעמת שוב עם אנשיו של ביבר. המרדף נמשך ברחובות תל אביב כל הדרך עד שהגיעו למלון, שם נאלצו להתמודד עם עדת מעריצות שהופתעו לגלות את הכוכב וכמעט שהפילו אותו מהאופנוע. המאבטחים חילצו אותו מידיהן של המעריצות והכניסו אותו למלון. לא פשוט המפגש הזה עם הצלם. אפשר להגיד שזה ככה